עניין בעניין נוגע. שמענו אגב את שר הביטחון צחי אומר שצריך להפריד בין מה שקורה ברצועה לבין המסע ומתן עם הפלסטינים, ואנחנו נדבר עכשיו על העניין הזה לרגל בואו של ג'ון קרי. עוד סבב פגישות של ג'ון קרי באזור, הוא מתחיל בקהיר, שם הוא מדבר עם המשטר החדש או המשטר הצבאי, אבל הוא יגיע גם אלינו. ביום השלישי אחר הצהריים לקראת ערב הוא אמור לנחות כאן בישראל, לנהל לפחות שתי פגישות, ואנחנו יודעים עד כמה דברים דינמיים בכל הנוגע למסע ומתן בין ישראל לפלסטינאים, פגישה נפרדת עם הנציגים הישראלים ולאחר מכן עם הנציגים הפלסטינאים, זה יקרה כנראה ביום רביעי. אחרי הדיווחים שקיבלנו כבר בשבוע שעבר על ההתפטרות של סאי בריקאת, מתפטר סדרתי, אנחנו כבר מכירים את זה בשביל 20 שנה האחרונות, את ההתפטרויות שלו מניהול המסע ומתן, ולאחר מכן הוא חזר. הוא אחד הדמויות הכי יציבות באזור בתור מתפטר סדרתי, כן. אז קרי והאמריקאים בהתחלה היה שם איזשהו לחץ, והם הבינו או לא הבינו האם יש כאן משבר בין היחסים, ונראה לי שגם ברשות הפלסטינאית וגם בישראל הבהירו להם, כמו שאת אומרת, שהעניין הזה של ההתפטרות הוא יציב דיו על מנת להימשך לפחות בסבב הנוכחי. טוב, זה תרגיל המזוודות בגרסה מעודכנת? אפילו תקליט שחוק, לא צריך להתייחס לזה בכלל, כי ברשות הפלסטינית אין דבר כזה להתפטר. יש מפוטר, אין מתפטר. ובמיוחד לא סאי בריקאת, מה הוא יעשה אם לא יהיה לו את התיק הזה, מה הוא יעשה? יש לו בעיה, אני אומר עוד פעם, אנחנו לא צריכים לזלזל בזה, כי יש שם רוגז ויש שם תסכול ויש שם זעם איום ונורא. על מי? במיוחד אחרי ההודעה, אחרי שחרור האסירים, או במקביל לשחרור האסירים, ההודעה על הבנייה, ופתאום הם מדברים על 5,000 יחידות דיור בירושלים ובשטחים. ככה הפלסטינאים טוענים, ויש זעם עצום. הם טוענים דבר אחד, לא נתתם לנו אפילו שמחת עניים לקיים, כי ב-12:30 עד שהם הגיעו למוקטעה, מי יכול להישאר בקור של רמאללה, ובכל זאת נשארו אנשים כדי לחגוג ולתת, אני מצטער, קצת כוח לאבו מאזן, אני לא רוצה להשתמש במילים אחרות, okay. כי זה לא יפה בכנסת להגיד ויאגרה, אבל זה ככה, כי זה עובר אחרי כמה שעות. אבל הוא קיבל את הכוח שלו קצת, כי גם מול החמאס, ובדיוק באותה שעה, בלילה, זה היה ההודעה שנתניהו התפרסמה בלילה, מתפרסמת ההודעה שהוא ישב עם שר הפנים, גדעון שר, והחליטו על כל מה שהיה, והפלסטינאים לא כל כך טיפשים, הם הבינו שמה שעשה נפתלי בנט זה פשוט מאוד, אני לא רוצה, ידי לא במעל בשחרור, בהקשר בין השחרור, בדיל בין השחרור לבין ההתנחלויות, אני הודיע על הבנייה, וזה מה שהודיעו אחר כך, והודיעו כמובן בימים הקרובים, הנה יש עוד בנייה בהתנחלויות. כלומר, הכל פוליטיקה פה, ואנחנו לא מבינים מה שקורה, גם כי במסע ומתן יש איזה קלי קטן שאולי יהיה לנו זמן לדבר עליו. אוקיי, תכף נדבר על זה, אבל אני רוצה בכל זאת לדבר על השר נפתלי בנט ועל הדיל שנרקם. מה אתה יודע על כך? אנחנו לא מכירים דיל. אנחנו מכירים הסכם שבדמי מפתח שלו, לצערנו, ונדמה לי שכל היושבים פה לשולחן, אף אחד מהם ליבו לא שמח בשחרורם של רוצחים, יודעים בדיוק איזה דמי מפתח אלה היו. זה גם מצביע מי זאת הרשות הפלסטינאית, מי הם גיבוריה, מה נדרשנו בדמי מפתח האלה. עד מקום שדעתי מגעת, ולא ישבתי בקבינט, ואני לא יודע דברים ברורים ממה שנעשה שם. אני שאלת את יושב ראש המפלגה שלך? הדברים לא נאמרו בצורה ברורה. הם כפי הנראה כהחלטה ממשלתית של ראש הממשלה, שבמקביל לשחרורם של האסירים הללו, הרי גם הוא לא מחויב לעמוד בתנאי הנוסף. הפלסטינים דרשו שלושה תנאים, נדמה שגם אולי שקד יודע אותם, כולם יודעים אותם, גבולות 67, הקפאת הבנייה בהתנחלויות ושחרורם של רוצחים. הלכו לתנאי של שחרורם של רוצחים, כפי שכבר נאמר. על דעתו של נפתלי אני בנט. אני לצורך העניין לוקח את חבר הכנסת צחי הנגבי כפרשן היותר פנימי של ראש הממשלה, שזה היה התנאי הפחות גרוע מהתנאים מבחינתו. לא קיבלתי הסברים נוספים. אז אולי תשמע את הדברים שאומר השר שטייניץ, וגם הוא בסוד העניינים, וגם הוא מקורב לראש הממשלה בנימין נתניהו. הוא בסוד העניינים. אלה הדברים שהוא אמר אתמול. הייתה הסכמה מראש ללכת על המהלך הזה. ובנט אומר שלא הייתה הסכמה. אז אני לא אעסוק לא יודע למה בנט אומר את הדבר הזה. אני לא הייתי בשיחה עם בנט, אבל אני הייתי בשיחה שנתניהו אמר לקרי, אני לא הולך למהלך הזה לפני שיש לי הסכמה של השותפות הקואליציוניות. אני חייב לדבר, הוא הזכיר את בנט בשמו, אני חייב לדבר עם בנט, זה מהלך גדול, בעייתי, אני חייב לקבל הסכמה. אני לא מבינה. ברור שפה הדברים של בנט והבית היהודי, אני אגיד זה בעדינות, לא מדויקים. הוא לא רוצה להגיד שבנט משקר, אבל הוא אמר את זה בדרכו שלו. אז אני יודע מה יש שם בפנים, אבל כפי הנראה הייתה מבחינת ראש הממשלה
הייתה חבילה שהיא לצער או לצער כולנו, שחרורם של אותם רוצחים והמשך הבנייה בהתיישבות ביהודה ושומרון, כמו גם בירושלים. והדברים הללו נאמרו עוד קודם, פה אמר ונשקר. האם יש הסכמה בתוך הבית היהודי שאם הולכים על הקפאת בנייה או על קווי 67, הבית היהודי פורשת מהקואליציה? ראשית, לא הלכו עוד על הקפאת בנייה, ואני מקווה שגם לא ילכו. אבל אני שואלת, האם שני התנאים האלה היו גורמים? שנית, עוד לא דנו בזה. אם היו מביאים לנו את הדיון, מה עדיף בינינו, לא עלינו שחרורם של רוצחים מול הקפאת בנייה, גם בזה לא דנו. לא יודע, לא דנו בזה. לא, אני שואלת מה העמדה שלך בעניין. אתה חושב שנפתלי בנט טעה בזה שהוא לא הביא את הדבר בכלל לדיון בסיעה, והוא החליט באופן דיקטטורי אולי? היה ראוי שנדון, נדמה לי שהדברים היו בתוך 24 שעות, ולא הובאו לידי דיון, כמו שיותר מדי דברים קורים בתהליכים המהירים, והיה רצוי שידון בהם יותר לגופו של עניין. הוא טעה שם? אבל בוא נלך אחורה, לגופו של מסע ומתן. אנחנו נתקעים פה באיזה מסמר במסע ומתן. לגופו של מסע ומתן. אני סבור, כמו שהבית היהודי סבור, שאין שום מקום, לא למדינה פלסטינאית ולא לכל דבר כזה, לא יביא לא ליציבות, לא לביטחון, מעבר לזה שנוגד את אמונתנו. את העמדה שלך אני מכירה, אבל אני מנסה לחדד את השאלה אם צריך היה לבחור, כיוון שראש הממשלה נתון בלחצים אמריקניים ובינלאומיים, אם היה צריך לבחור, ואתה היית זה שצריך להרים את היד, ועד מה היית מצביע? אינני יודע, אם היה מדובר בזמן קצר, בפרק זמן קצר, בוודאי ששחרורם של מחבלים, בוודאי ששחרורם של רוצחים זה דבר לא מוסרי, שלא היה מקום שנתמוך בו. אילו היה מדובר בפרק זמן קצר, וזו הייתה הברירה היחידה, אל מול לצורך העניין קיום קשר אסטרטגי ביחס לאיום הגרעיני, אל מול דברים אחרים, היה מקום לדון ולראות מה נדרש לעשות. כלומר, לבחור, אתה לא מסוגל להגיד את המילים הקפאת בנייה. אני לא מסוגל להגיד אותה, כי אני לא רוצה לראות אותה. הייתי בצד השני כסגן ראש מועצה באותן תקופות של 9 חודשי הקפאת בנייה. זו תקופה קשה, אין יכולת לשמר את הנורמליות של החיים כדי לאפשר לצורך העניין כיתה לתלמידים. הדבר הזה הוא איננו טבעי, הוא איננו נכון, הוא איננו מוסרי, ולכן זה לא מוסרי וזה לא מוסרי. לכן אנחנו מתנגדים לשני הדברים וחושבים גם שכל הדרך הזו... יש כאלה שאומרו שעצם ההתנחלויות זה גם כן דבר לא מוסרי, גם את זה צריך להגיד. ההתנחלויות בארץ ישראל הם הדבר היותר מוסרי, הדבר שמביא ליותר יציבות, ליותר ביטחון, ליותר שלום. אורון, אמרת שיש פה איזה קליק במסע ומתן, מה זה אומר? לא קליק, יש התקדמות במסע ומתן. אני לא יודע אם אנשים מתחילים להבין את זה, אבל יש פה סימנים ראשונים שאבו מאזן מוכן לקבל הסכם ביניים מותנה. עד היום ההחלטה הפלסטינית הייתה, אנחנו רוצים הסכם קבע. אבל הם מבינים שהסכם קבע אי אפשר להגיע, לא רק בגלל ישראל, אלא גם בגלל התנאים הפנים פלסטינים וגם בגלל התנאים האזוריים. ולכן אולי כדאי להגיע למתווה של הסכם ביניים, אשר יש בו הקשר, לא כמו באוסלו, אלא שיש בו קשר ישיר גם להסכם עתידי. כלומר, אפשרות, משאירים את הדלת פתוחה. והם עושים את זה... בצורה איטית, מה שקרי יגיע, הוא יגיע ביום שלישי ישר לבית לחם, לפגישה עם אבו מאזן. קודם אבו מאזן? קודם אבו מאזן, בפגישה עם אבו מאזן רוצה לשמוע מה אבו מאזן, ומה שהוא רוצה לקבל מראש הממשלה שלנו ביום רביעי, לשמוע מראש הממשלה מה אתה רוצה, מה שאומר פה עכשיו. אבל הייתה הפגישה הזאת ברומא לפני כמה ימים. הוא לא קיבל, אחרי 7 שעות הוא לא קיבל תשובות, הוא לא שמע את ההצעות מישראל, הוא שמע מראש הממשלה שאנחנו רוצים את בקעת הירדן ורוצים לבנות שם גדר. עכשיו בבקעת הירדן, לא נוותר על בקעת הירדן, אנחנו רוצים את הגושים ורוצים באופן כללי את, ה, את, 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 את המתווה של שתי מדינות. אבל זה לא מספיק. מה עם ההתנחלויות, מה עם שחרור אסירים, מה עם כל הדברים האחרים, מה העמדות בקשר לירושלים, מה העמדות בקשר לפליטים, אין להם שום דבר. ישראל עוד לא אמרה אף מילה בנושא הזה. טוב שאנחנו יושבים פה עם רוני שקד, כי מה שקורה ברשות הפלסטינאית קורה וגובר וקורה. זו הסתה שאין דומה לה, והיא הולכת וגוברת, שמשווה היום... הם לא ציונים, שמשווה היום, אבל לא כציונים, אבל לא כציונים, רוני. דמויות המופת היום ברשות הפלסטינאית זה היטלר, עם המסרים שלו. לא רק השהידים שלהם, אלא היטלר עם המסרים שלו, אלה דברים שבבתי הספר מדקלמים אותם הילדות, אלה דברים שבכל אתרי האינטרנט של הנשיאות מופיעים, אלה דברים שבכלי תקשורת הממלכתיים שלהם מופיעים. חמור ככל שיהיה, חמור ככל שיהיה. צריך לומר האם לאלה אנחנו רוצים לתת את הארץ? צריך לומר האם לאלה שחוגגים על הדם שלנו? האם הדרך שבה גם אצלנו מדברים על הצד השני היא על גבול ההסתה, אם לא מעבר לכך? אורית, רק להגיד מילה אחת. זה לא, בהחלט. הקרב, המלחמה בינינו לבין הפלסטינים הוא מלחמה קודם כל של נרטיבים. הנרטיב הציוני שאנחנו מאמינים בו ורוצים בו מול הנרטיב הפלסטיני. ואתמול היה השני בנובמבר. מישהו לא זוכר מה היה בשני בנובמבר, לצערי הרב לא זוכר. הצהרת בלפור. יום הצהרת בלפור. כן. ויום הצהרת בלפור מבחינת הפלסטינים, מבחינתנו זה תחילתה של
התקומה המדינית, הדרך, הניצוץ שהדליק לנו את הדרך ל-48 למדינה, מבחינתם זה תחילתה של הנקבה, שהובילה להרס העם הפלסטיני ולכל הדברים. יש פה שני נרטיבים שונים לחלוטין, לחלוטין, אני מדבר על נרטיבים, והנרטיבים שונים לחלוטין, וצריך להבין את זה, בסכסוך צריך קודם כל לפתור, קצת לגשר בין נרטיבים, ואת זה אנחנו אפילו לא מצליחים להתקרב. אגב, זה שראש הממשלה היום אומר בפתח ישיבת הממשלה, חוזר לאותו תנאי מוקדם שאני חשבתי שהוא כבר חזר בו מהתנאי הזה, שהפלסטינים צריכים... שלפי לפחות חזר בו מהתנאי הזה. נדמה לי שגם אנשיו של ראש הממשלה, וגם אנשים שמקורבים לו, אומרים לו שאמרו שלא היה תנאי כזה, גם חברי כנסת שמאוד מקורבים יודעים מה עמדתו של ראש הממשלה. אבל אני מסכים שאנחנו כבר לא שמענו הרבה זמן את התנאי הזה של ראש הממשלה, על הכרה פלסטינאית, ונתניהו התמקד יותר בסידורי הביטחון ובשמירה על הדברים הקיימים, אז נתניהו היום חוזר לזה, האם זה טקטי או אסטרטגיה? זהו, מה זה אומר, שישראל מקשיחה את העמדות שלה? אז אנחנו עדיין לא יודעים להגיד, בטח לא לפני הפגישה עם קרי, יכול להיות שבכלל הוא רומז, ואנחנו אומרים לקרי, הרי לפני שבועיים הייתה את הפגישה, פחות היה את הפגישה ברומא, 7 שעות שבהם נתניהו ניסה יותר לדבר על איראן, וקרי רצה יותר לדבר על הפלסטינאים, אז אנחנו יודעים שנתניהו בכל המסרים הללו רומז גם לאמריקאים לגבי העמדות הצפויות שלו. זה הולך להיות עוד ארוך, ואני חייב להפנות שאלה לחבר הכנסת יוגב. אנחנו מדברים על אמת היסטורית נרטיב, אבל בסוף, בטח בפוליטיקה, ואתה יודע את זה, חייב להיות גם איזושהי פרגמטיות. והשאלה, איפה מפלגת הבית יהודי מתפשרת? כלומר, אתה אומר כל הזמן, אנחנו לא רוצים הקפאה, ואנחנו לא רוצים שחרור מחבלים, אבל בסופו של דבר, בנט שהיה בצומת החלטות והיה שם עם נתניהו, הבין שצריך לעשות משהו. על מה אתה היית מוכן לוותר? גם ראש המפלגה שלנו אמר, אני בהחלט רואה סיכון ורואה בעיה ורואה חרדה. גם התקדמות ורואה בדברים שאמר פה רוני שקט ושמענו אותם כולנו שאבו מאזן מוכן פתאום לתוכניות ביניים, דברים שהוא לא היה מוכן, הוא גם מצהיר במקביל שהוא לא היה מוכן לשום פתרון סופי של הדברים עד שלא ישוחררו אחרון האסירים, גם הוא נותן את הכבוד שלו לדברים. גם יהודים מתפללים לשיבת ציון ובית המקדש במהרה בימינו ועוד כל מיני תפילות, אז לא צריך להתייחס... האמיתות הללו של עם ישראל הן האמיתות ההיסטוריות האמיתיות, איש לא יוכל להתכחש להן, גם לא הפלסטינאים. לא כל חזון הוא במימוש, ואמרנו את זה כבר פה כמה פעמים. 600 שנה לפני שקם המסגד על הר הבית, כבר היה הימיו האחרונים של בית המקדש השני של היהודים באותו מקום. ולמי שייך את הארץ הזאת? בוודאי לא לארגוני המרצחים שהובאו לפה מתוניס ויורשיהם. שאבו מאזן, עם כל יפיפותו ועם כל עדינותו הכביכולית, הוא יורשם. האמנה הפלסטינית מעולם לא בוטלה, היא כרגע רק מחודדת בחינוך הפלסטיני, שעד 67 למסע ומתן ועד הים במאבק. אחרי שאמרת את כל המסרים האלה, אני אחדד את הדברים של צה"ל. וכל מי שילך שולל אחרי הניסיון להגיע עם הפלסטינים להסכמות שפה יקום שתי מדינות שתי עמים, הוא מסכן את המשך קיומה של מדינת ישראל. על האחריות הזאת עומד הבית היהודי. רגע, נתניהו מסכן את ביטחונה של מדינת ישראל.